היום אני באוטלוק 365, והיום אנחנו נראה איך לשנות את גודל הפונט במכתבים שהתקבלו. יש לי גם שני סרטונים שעשיתי בעבר. אני אשים לכם את שני הכישורים למטה בתיאור הסרטון, שתוכלו להיכנס ולצפות. פתחתי כאן מייל מסוים, ובואו נגיד שזה מאוד קטן וקשה לי לקרוא. מה שאני אסביר עכשיו מתייחס לגרסת 365 שעליה בדקתי את העניין, ואתם תכף תראו שהדברים עובדים. כשאנחנו פותחים מייל מסוים, כמו למשל שפתחתי את המייל הזה, יש לנו כאן למעלה שינוי גודל תצוגה. אחרי שלוחצים עליו, יש לנו כאן חלונית. ברירת המחדל היא 100%, והטקסט מאוד קטן, קשה לי לקרוא את זה. אז אם אני אשנה כאן למשל ל-200, אני יכולה גם להגדיל פה. אני יכולה למשל לעשות 210. ושימו לב, כאן יש לי את האופציה שהוא יזכור לי את מה שקבעתי. אז אני מסמנת ואני עושה אישור. וכמו שאתם רואים, התצוגה השתנתה, הטקסט הפך להיות הרבה יותר גדול, ואני יכולה לקרוא את המייל שקיבלתי בקלות. אם יש לכם Outlook בגרסאות אחרות, תנסו את הדרך הבאה. תלחצו על מקש קונטרול במקלדת, תחזיקו אותו לחוץ, ותזיזו את גלגלת העכבר קדימה. אוקיי? זו דרך נוספת שכן אמורה לתת פתרון לעניין הזה, אבל כרגע אני חוזרת לגרסה שלי, ואני פשוט סוגרת כאן את המייל, ואני אסגור את התוכנה, ועכשיו אני אפעיל אותה מחדש. בואו נראה אם הגודל נשמר. פתחתי עוד פעם את אותו מייל, וכמו שאתם רואים, ה-210% שקבעתי נשמרו. פתחתי כאן מייל נוסף, אחר לגמרי, וגם כאן אפשר לראות שהתצוגה גדולה, בגודל שקבעתי. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לעשות לייק. תודה שצפיתם, שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא.